החסמים אני מניח מגיעים, מגיעים בעיקר משני מקומות, חסם אחד זה הפוליטיקאים מן הסתם, כי צריך לזכור שהקפיטליזם הוא נהדר לעם, הוא נהדר לבני אדם, הוא נהדר לאנשים, אבל הוא רע מאוד מאוד לפוליטיקאים, כי מה זה פוליטיקאי במדינה שהיא באמת קפיטליסטית, מה הוא עושה, מה הסמכות שלו, איפה הג'ובים לחלק, איפה השוחד לקבל, איפה היכולת ה... לממש את הרצון בלנהל אנשים את החיים הדברים האלה לא קיימים במדינה הקפיטליסטית באמת תחשבו איזה כוח יש לפוליטיקאים בישראל שמנהלים את שוק הנדל"ן ואת שוק האנרגיה ואת שוק המים ולא יודע את כל הדברים האלה כמה ג'ובים אפשר לחלק כמה כוח מקבלים כמה, כמה תשומת לב מקבל... מקבלים מהתקשורת כמה זה טוב לאגו, כמה זה טוב לכיס, אז לכן הפוליטיקאים הם מן הסתם הראשונים להתנגד לזה, לקפיטליזם. אז, אז זה המקום הראשון שיש בו התנגדות, המקום השני זה העם, העם לא קפיטליסטי, עד כמה שאפשר לשפוט. בישראל יש מערכת חינוך ממשלתית מונופוליסטית, שבמשך 12 שנה שוטפים לילדים את המוח, שהאיש העשיר ואיש העסקים והיזם וכל הדברים האלה הוא נבלה שאוכל עניים לתיאבון והוא זה שירעיל אתכם עם הקונדיטוריה המושחתת שלו והוא זה שיהרוג אתכם והוא זה שיגנוב מכם את הכסף ואם לא המדינה והפוליטיקאים האצילים שליבם טוב ומוחם מלא במחשבות טובות יצילו אתכם אז סופכם יהיה רב אמר אז כשאומרים את זה לאנשים במשך 12 שנה והם גם קוראים פחות או יותר את אותו הדבר בכל אמצעי התקשורת, הכתובים, ורואים את זה בטלוויזיות וכולי, בטלוויזיה. אז קשה לצאת מהמערכת הזו ולהגיד שאולי באמת המדינה היא עושה לנו יותר נזק מתועלת. אני חושב שאלה שני המקורות העיקריים להתנגדות לקפיטליזם. עכשיו, מישהו, מישהו עלול להגיד שהתנגדות גדולה לקפיטליזם מגיעה כמובן מקבוצות האינטרסים שנהנים מהמצב הקיים. ברור שתעשיינים גדולים לא רוצים לראות בפירוקו או בפירוקו של רוב מכון התקנים, התעשיינים לא רוצים לראות ביר... ביבוא חופשי, התעשיינים לא רוצים לראות רגולציה מאוד קטנה שתעזור למתחרים שלהם וכולי אבל זה לא הסבר לדעתי, זה ממש לא נכון. אני אגיד שמי שאשם כאן זה הפוליטיקאים, לא האינטרסנטים שמשפיעים עליהם. כי הפוליטיקאים הם אלה שבסופו של דבר לוקחים את ההחלטה. הם אלה שיש להם את ההשפעה, הם אלה שנבחרו, הם אלה שצריכים, לא יודע, לקיים את ההבטחה שלהם לדאוג לעם. הם, הם, הם הרעים בסיפור הזה, לא, לא האינטרסנטים שנהנים. האמת שאני רוצה להגיד מעדי העובדים, אבל... לא, זה לא ועדי העובדים, זה הפוליטיקאים. מה זה ועדי העובדים? מה, מ, מ, מי, מי כיום לא מבטל את חוק השליש? פוליטיקאים. הם אלה שלא מעבירים את החוק הזה שיתקן את המצב. מי, מי נותן להסתדרות להמשיך להתנהל כקופסה שחורה? הפוליטיקאים. זה, זה הם אשמים. העובדים או עבדים, הוועדים החזקים או איך שלא תקרא להם דואגים לאינטרסים שלהם. וזה התפקיד של הפוליטיקאים. לא לדפוק את כל העם בשביל האנשים האלה. אז הפוליטיקאים אשמים.